ימי פורים הקדושים והנפלאים מתקרבים. חז"ל תיקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוג פונה מקרב הלב, מעומק הלב, אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות ומסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תהרוג. אנחנו מבקשים שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תהרוג, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות.